יש מלא שאלות, יש מלא שאלות, אבל זה כרגע לא העניין. אני רוצה להסביר את זה עוד פעם. בן אדם רע לו, נניח שצחקו עליו ורע לו. אני מסביר עוד פעם שתבינו, בגלל שזה לא הגיוני, לכן אני מסביר, הוא אוכל בגלל שרע לו מזה שצוחקים עליו. כי זה הדרך שלו להביא את עצמו להתמודדות עם זה. אני בכלל לא מבין. הוא לא מוכן לפרוח מזה. רע לו, אני לא מבינה אותם, רע לו כי... דוגמה, הלכת ברחוב, חטפת מכות ממישהו. ואז את ממשיכה ללכת ברחוב, את חוטפת מכות. שואלת, למה אני הולכת ברחוב? אני חוטפת מכות. את הולכת ברחוב בגלל ששם מחטיפים לך, ואת לא רוצה את זה. למה? כי אם את תגיד, אני לא הולכת מפה כי מרביצים לי פה, אז כל פעם שאת הולכים ברחוב אחר, את תגידי, מה, אני חלשה? מה, אני לא יכולה שרביצו לי? לכן את הולכת שם כדי להוכיח לעצמך שלא מפריע לך שצוחקים עליך, וזה מפריע לך. אבל יותר קשה לך לברוח מהבעיה מאשר לסבול אותה. כאילו, את אומרת, אני מוכנה, את אומרת, אני מוכנה שיצחקו לי עוד פעם והרביצו לי עוד פעם, עד שבתוכי יתעורר משהו שיתמודד עם זה, מאשר להגיד לא יתמודד עם זה, כי אז אני לוזרית, כי אז בתוכך הלוזריות שלך, שאתה לא מצליח להתמודד עם זה, היא יותר קשה לך מזה שמרביצים לך. אתה הולך מסביב, אתה מרגיש עוזר. זה גישה טובה או לא? אין בזה טובה או לא, אנחנו מנסים להבין. מה קורה לו לא להיות יכול להתמודד עם זה? שהוא לא אוהב את עצמו בפנים. עכשיו, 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 עכשיו. למה בן אדם שמן שצוחקים עליו זה פוגע בו? למה הוא לא מצליח להתמודד עם זה? כי גם הוא חושב שזה לא טוב. כן, כי החברה הכניסה לו ככה. לא, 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 לא. לא, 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 אני לא מסכים. תרגזים, תרגזים, תרגזו, תרגזו. אולי לא היה לו טוב במובן אחר, אבל מבחינת השומנים, אם כולם היו באותו משקל, לא היה מופלא. אני לא מסכים. משהו אחר לא היה לו טוב. אני לא מסכים, תתרגזי. מפריע לו שהוא שומנים. למה? זאת נקודה יפה. למה מפריע לו גם בעצם? אני מנסה להסביר, תקשיבו. בן אדם שאומרים לו, אתה טיפש, נגיד, זה יפגע בו רק אם הוא בתוכו חושב שהוא טיפש. אם הוא היה חושב שהוא יפה, גם אם יגידו לו כולם שהוא מכוער, זה לא משנה לו כחוט השערה. כל הדעות השונות בעולם נמצאות כבר כרגע בתוך כל אחד ואחד. יש דעה שאומרת שלהיות שמן זה טוב, ויש דעה שאומרת שזה רע, ויש דעה שאומרת שזה לא טוב ולא רע. כל הדעות כבר קיימות בתוך כל אחד ואחד. עכשיו, אם הבן אדם לא מסוגל, אם בתוכו יש מחשבה שאומרת לו שלהיות שמן זה רע, כשאומרים לו את זה, זה בסך הכל מעורר אצלו את המחשבה שלו, שאומרת לו שלהיות שמן זה רע. עכשיו, אם הוא יצליח להתמודד עם המחשבה בתוכו שאומרת לו שלהיות שמן זה רע, לא יפריע לו שאומרים לו שהוא שמן. זה כל הסיפור. עכשיו, ואני רוצה לחדד. אני רוצה לחדד. זה הבנו? הבן אדם בתוכו חושב שזה רע שהוא שמן, כי הוא חושב שזה שמן. לא כי הם אמרו לו, גם אם הוא גדל במדבר, הם אמרו לו. ולכן כשאומרים לו זה פוגע בו, יפה, עכשיו תתרכזו. למה בן אדם מלכתחילה חושב שלהיות רע זה שמן? כי בשמן יש חסרונות. והאמת היא שכל דבר שאתה עושה יש בו חסרונות, עכשיו. גם להיות רזה. נכון. אותם מידה של חסרונות שבו יש שמן. אותם מידה של חסרונות. אותם מידה של חסרונות בכל דבר בעולם. אז רק שהגיע להכרה שזה לא משנה החסרונות. עכשיו, אם אתה כאלוהים מוכן לקבל את החסרונות, אז הכל כבר טוב לך, הסתדרת. ואם לא, אתה תמיד תמשיך לסבול בכל צורה של מצב את הגלגל. ואז תמשיך בדוגמה. גם שתהיה רזה. ואז אם אתה נגיד מקבל את זה שאת החסרונות שלך כאלוהים, למה אתה מקבל? כי אתה מסתכל על החסרונות מבחוץ. זאת אומרת, אני אלוהים נמצא לפני החסרונות, לפני בריאת העולם, אני מהווה את החסרונות. החסרונות הן ההוויה שלי, או בשורשו שזה אחד, ואז אין שאלה בכלל למה מהווה. אם אנחנו רואים שהלפני ואחרי הם אחד, אז בכלל אין שאלה למה אני מהווה את זה. ואז, רגע, ואז, אם צוחקים עליך שאתה שמן, אז יכול להיות שזה בסדר לך שצוחקים עליך, יכול להיות שזה באמת מפריע לך, אבל לא מפריע לך שזה מפריע לך. אבל אז אתה חופשי לעשות כרצונך, אתה רוצה תאכל, לא רוצה תאכל. נכון שיש בשני חסרונות, אבל עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. אז הוא לא ינתח את עצמו מנקודת מבט חיצונית של עובדות? בן אדם שהוא אלוהים, הוא לא מנתח את עצמו לנקודת מבט חיצונית של עובדות. למה? כי אתה תמיד מנתח את עצמך לפי השכל הגדול ביותר שאתה יכול למצוא. בן אדם שניתח את עצמו בצורה שגויה והסבירו לו שזה שגוי, הוא לא ממשיך לנתח את עצמו באותה צורה. עכשיו, אם פעם אחת הבנת שבשורש יש איזה ניתוח שאתה אלוהים, והבנת אותו, אתה לא ממשיך לנתח את עצמך לפי השטויות. פעם אחת הבנת שאתה אלוהים, עכשיו כל בעיה אתה מעביר למשוואה הכללית, זה כמו שיש לך איזה נוסחה כללית. גילית את הנוסחה הכללית, אתה מפסיק להשתמש בנוסחות הרגילות, יש לך נוסחה כללית, למה אתה צריך להשתמש? שתבין שאתה אלוהים והכל אחד. אם פעם אחת הבנת את זה, אין כל כך חשיבות לדברים חיצוניים ולזרום. לא, אין כל כך, אין שום חשיבות. ולזרום. ובמקום הזה הכל טוב. ואם אתה מבין את זה,
ואם אתה מבין את זה, אז כל בעיה שיש לך, אתה שור עובר לפתרון הפשוט ביותר, שהוא פשוט לא להשתמש בשכל, לדוגמה. הכי פשוט זה לא לפתוח. זה לא לחשוב בכלל? כן, לא לחשוב בכלל. מה יותר קל מאשר לא לעשות שום דבר? מה יותר קל מאשר לא לעשות שום דבר, נכון? אל תעשה כלום, אבל אתה לא מסוגל לעשות כלום. אבל בן אדם לא מסוגל לעשות כלום. אבל אם פעם אחת תצליח לא לעשות כלום, אז כל פעם שתהיה לך בעיה, אתה ישר תברח לפתרון של לא לעשות כלום. ובמקום הזה, זה לא טוב ולא רע, כי אם אני אגיד לך זה טוב זה צמצום, אני אגיד לך זה רע זה צמצום, זה טוב ורע ביחד בו זמנית, מה שאת רוצה זה משהו אחר. כן, אבל הבן אדם שנמצא במקום הזה, הוא מרגיש שזה טוב. הוא לא מרגיש שזה רע. את לא יודעת מה הוא מרגיש, אבל את יודעת שאת רוצה את זה. כשיהיה לך את זה, תדעי מה זה. יכול להיות שזה הכי רע, אבל את רוצה את זה. מה לעשות? כשיהיה לך את זה, תביני מה זה. אז רגע, בן אדם שאובססיבי... הוא לא מרגיש שזה טוב. איך את יודעת שמי שנמצא שם מרגיש שזה טוב? אולי זה רע. שנייה, לא, אנחנו באמצע שיחה. איך את יודעת שזה טוב? אולי זה רע. כי את רוצה להאמין שזה רע. את רוצה להאמין שזה טוב. לא, בחוויה שלי... בואי נתקדם. זה שהגיע לנקודה הזאת הוא בשחרור. בואי נתקדם. למה זה לא יכול להיות חוויה טובה? כי חוויה טובה זה כבר אחרי הגדרות, זה כבר אחרי צמצום. איך זה יכול להיות טוב אם אנחנו בראשון? בראשון עוד אין טוב ורע, אז איך יכול להיות שזה תהיה חוויה טובה? איך יכול להיות שלהיות תלוי אם זה יהיה טוב אם עוד אין טוב ורע? עוד אין טוב ורע, איך אתה יכול להיות בטוב? נכון. מה לגבי מישהו שאומרים לו שהוא שמן והוא עושה מאמצים להיות רזה? מה, אין כאלה דברים? יש. אז למה הוא ככה ויש כאלה שדווקא אוכלים והוא לא? כי כל אחד בסופו של דבר מקווה, יש כאלה שגם אומרים להם שהם שמנים שזה רע, ומרזים קצת, אבל לא מרזים עד הסוף. או שהם רוצים להשמין. לא חוזרים. סוף אפשרויות. כל אחד עושה לפי מה שהוא חושב באותו רגע שיגרום לו להרגיש הכי טוב. אז יש כאלה שאוכלים דווקא עוד, אומרים, מה קרה? אני אסביר לך את השאלה. אתה שואל למה יש כאלה שמחליטים ככה, ולמה יש כאלה שמחליטים ככה? תשובה, מאותו סיבה שיש דברים שונים אחד בעולם. אבל לפני זה, סליחה. לא לפני זה, לא לפני זה. כאילו יש דבר שהם עושים רק ככה. אמרת, אם אומרים... יש כאלה שעושים ככה. תקשיב, יש כאלה שעושים ככה, ויש כאלה שעושים ככה, ואם אתה רוצה לדעת לפי מה הוא מחליט לעשות ככה, לפי הוא מחליט ככה, מאותו סיבה שאלוהים החליט שזה יהיה ככה וזה יהיה ככה, ולמה הוא החליט על הכל אחד, אז אם שמיד לדוגמה לפני זה של סוג אחד של אנשים של אחד. זה תמיד רק סוג אחד. כל מה שאנחנו אומרים זה רק צד אחד של המטבע. כל מה שאנחנו אומרים בכל מה שהוא. אגב, יש טענות בכלל. רגע, לפני כן, זה הבנו? התשובה למה הוא בחר לרזות, הוא בחר להשמין, מאותו שיקולים, הוא אמר אני אהיה מלך שאני אשמין, הוא אמר אני אהיה מלך שאני ארזה. למה? רגע, חכי לפני כן. הוא אמר אני אהיה מלך כשאני ארזה, הוא אמר אני אהיה מלך כשאני אשמין. מה הסיבה? למה זה בחר ככה? למה זה החליט שיותר טוב ככה זה? מאותה סיבה שיש נפרדות. למה זה? תבין את השורש, תבין שאין שאלה. אם אתה בנפרדות, אין תשובה. אם אתה בנפרדות, אין תשובה. תגיד ככה, תמיד תשאל להפוך. למה להפוך? לא, מה אני עושה? שהיא אמרה שאין לה אינטרס, היא אמרה לה שאין לה אינטרס, היא באה להבין את המציאות, זה ברור. אבל עכשיו אנחנו נגיד לאינטרס שלה, כי היא התחילה לשאול מה אני אעשה עם משהו. אני חושב שאתה צריכה לתקפה. תזרק זה. באמת. פה מקבל כל שופכם. את אמרת מה אני אעשה כאשר משהו. זאת אומרת שאת בכלל שאלת את כל השאלה הזאת בשביל משהו אחר. נכון? יפה. אז מה השאלה שלך הנוספת? מה אני אעשה כאשר? מה האינטרס שלך? מה את באמת רוצה במילים אחרות? לא, המציאות, את הבנת המציאות. אבל גם, זה לא רק. אני רוצה גם לדעת מה לעשות עם מישהי שהיא אובססיבית להיות רזה, והיא טוענת שהיא בעצם עושה את מה שאומרים לה בכיוון של הרזון, ואין מצב שהיא לא תרזה כעיקרון. את הולכת איתי סחור סחור. זאת אומרת, היא כל הזמן אובססיבית. זאת אומרת, היא כל הזמן מגיעה, רוצה להיות רזה, הולכת הביתה, כביכול עושה, משקרת, חוזרת, לא מרזה. דברת, את הולכת איתי סחור סחור, מה השאלה בסוף? זאת השאלה. מה השאלה? מה האינטרס של אותה אחת, כל הזמן לבוא ולשקר, ולשקר. מאוד פשוט. מאוד פשוט. ולשלם על השקר. זה נובע מקושי שלה, היא לא יודעת להתמודד. מדהים, מדהים. עכשיו בוא נתקדם. בוא נתקדם. בן אדם עושה
את הדבר שהוא חושב שיגרום לו להרגיש הכי טוב. אם היא תעשה אחרת, זה יגרום לה להרגיש פחות טוב. פשוט קחי את מה שהיא עושה, תבדקי למה זה גורם לה להרגיש טוב, זו הסיבה שבגללה היא עושה את זה. עכשיו את שואלת, מה יכול לגרום לה להרגיש טוב, ולהגיד אני רוצה לרזות ואני לא רוצה לרזות. תשובה, תשובה. בתוכה היא רוצה לרזות. בתוכה היא גם רוצה להשמין. עכשיו, להגיד אני רק רוצה להשמין ולהתעלם מזה שהיא רוצה לרזות. היא לא מסוגלת. אז היא אומרת, אין בעיה, גם בזה וגם בזה אני אטפל. מצד אחד אני אמשיך לאכול. יש לדיאטה. ושאלה מצפון אני אכול. שאלה מצפון אני אכול. עבודה בעיניים. קשה מאוד להצמין את זה. זה דברים שמוקש של עצמין הזאת. כן, לא. אין שום עבודה בעיניים. היא יותר לא. מה היא שואלת? מה היא שואלת? היא שואלת, למה היא באה שתמשיך לאכול ושלא תבוא? מה האינטרס שלה לבוא ולשלם? תשובה, כי קשה לה להדחיק כדי שהיא רוצה להיות רזה, אז היא מבטא את זה באיזושהי בעל משלם. כאילו כמו שמישהו נותן... זה כמו שהפושעים באים ביום כיפור ונותן כסף צדקה. למה אתה אומר מישהו שיש לו מבחן בבית ספר, הוא אומר, טוב, אני לא אוהב מה בבית, אבל אני אוהב לראות פרטי. משהו כזה, כן, משהו כזה. אז אם אתה תימן בבית ספר, לא, יש לו, הוא רוצה גם זה וגם. הוא אומר, לא בסוס, זה אומר. ויום אחד, אבל זה אומר שהיא גם רוצה, אבל רוצה יותר לאכול. הבנו את הנושא? אני צריכה רק לדבר איתה בעצם. אה? כן, פשוט להבין שזה ככה, אין לך מה. את צריכה להסביר לה משהו פשוט. שיהיה אלוהים, שיהיה אלוהים. להסביר לה שהיא רוצה להרגיש טוב. כן. להסביר לה שהיא רוצה להרגיש טוב. ולשאול אותה, להסביר לה, תקשיבי, את באה אליי כי את רוצה להרגיש טוב. לך כרגע גורם להרגיש טוב שאת אוכל, המצב הנוכחי שאת גם אוכלת וגם באה אליי ולא משתמשת בזה. בואי ננסה להבין ביחד למה זה גורם לך להרגיש טוב. כי אם תצליחי לגרום לה להרגיש טוב בלי הלאכול או זה, אז היא תעשה את זה. אבל אם לא, היא תמשיך לעשות את זה. זה כל הסיפור. וואי.